תראה לי קודם כל ביצה, תראה לי קודם כל את הביצה, רגע, תוריד את התחתונים, תוריד את התחתונים, לא הייתי, יחזרו אותי, תוריד מהראש את התחתונים, מהראש, את התחתונים, תוריד, עכשיו, תמרח, תמרח, נו תהיה גבר, אתה לא רוצה לא לשחק איתך. אה, הנה, וואלה, גבר, גבר. מותג, מותג, וויש וויש. מותג, אתה מותג. קיי דרק, קיי דרק. קובי, תצדיע עכשיו, תצדיע לשחק.